עיריית רמת השרון החליטה למגן את כל חדרי המחשב בבתי הספר שלה, והיא קנתה בשביל זה המצאה חדשה שהגיעה לארץ בחודשים האחרונים, מין מדבקה שמסתבר שהיא מפחיתה מאוד משמעותית את רמת הקרינה האלקטרומגנטית שיוצאת מהמחשב. כתבנו גדי בר ציון הלך לראות איך בדיוק זה עובד. אני מודה שהמחשבה הראשונה שעברה בראשי כאשר ראיתי את המוצר מתקן הקרינה הזה הייתה ספקנות. מדבקה קטנה שמצמידים אותה לצג מחשב או כל מסך אחר, ובעיית הקרינה האלקטרומגנטית נפתרת. אתה רוצה להגיד לי שהדבר הקטן הזה, מדבקה, היא פותרת את עניין הקרינה, הופכת אותה מלא בריאה לבריאה? כן. זה מה שאני אומר. אתה לא צוחק עליי. אני לא צוחק עליך. אחרי שעות של הסברים, הנה תמצית הדברים. כל מכשיר חשמלי מעוות את השדה האלקטרומגנטי הטבעי הקיים, וכשהגוף שלנו נחשף לעיוות הזה, הוא בסכנה. הלב עובד על 7.8 הרץ. המוח עובד בין 0.5 ל-27 הרץ. עכשיו, טלפון סלולרי. פתאום בא, מצלצל, ומתחיל להפריע, לשבש לך את התדרים בגוף. רדיד האלומיניום הזה שעבר תהליך כלשהו במעבדות החברה באוסטריה מוצמד למכשיר, אם זה מחשב, טלוויזיה או טלפון סלולרי, הוא מאזן מחדש את השדה האלקטרומגנטי. זוהי גישה שונה לגמרי מהמוצרים בולמי הקרינה אותם הצגנו כאן בעבר, כמו בד מיוחד או יריית פלסטיק. ברמת השרון החליטו למגן כך את כל חדרי המחשב בבתי הספר. אני שמתי בטלפון שלי וזה שחרר את כאבי הראש. היה לך כאבי ראש? היה לי כאבי ראש, כי אני מדבר הרבה במכשירי סלולר, ולכן בדקתי וזה הקל, ולכן חשבנו לנכון גם לעשות את זה לתלמידי בתי הספר, ואני יכול לומר לך, למרות שאתה אומר שהמדבקה נראית מאפנה כזאת, עובדה שזה כן עוזר. השתכנעת? כן. אם כל זה נכון, מפחיד לחשוב מה זה אומר על שאר תלמידי ישראל, ובכלל על כולנו שיושבים שעות מול מחשב. למי שבפניקה אחרי מה ששמע כאן, אז כדאי לדעת שתהליך הבדיקה אושר על ידי מכון התקנים, ועלות רדיד האלומיניום הזה נע בין 79 שקלים ל-90 שקלים, תלוי במכשיר, והוא פעיל במשך 3 שנים.